איך עושים פול סקרין? כן, נראה לי שאנחנו צריכות לתקוע ציפורים. בטוח, יש שם את העניין. אי אפשר לעשות את זה פול סקרין. אין מצב. ההכנה הפסיכולוגית הזאת לא עזרה. מה זה? זה פול סקרין. זה? אני לא בטוחה שבא לראות את זה, זה צורבות. מה עשו סגירים? כבר אני יודעת ששנתיים הוא לא... נו, נכון. זה בסדר, עזוב, זה בסדר. אוי, זה קופץ כזה. זה לא המוזיקה המקורית. לא, זה פשלה. למה זה קופץ ככה? המקינוף, שים לב. בשלוש שפות? בסדר, מה?